שוב שלום לכם, בוקר טוב, היום במשכן, היום במשכן, בעיקר בימי חמישי, תוכנית שמספרת לכם על מה שקורה היום, ומה שקרה בעבר, מבחינת האירועים כאן במשכן הכנסת, הוועדות, המליאה, חוקים היסטוריים, דברים שקרו, מעקבים, מעקבים בקטע החיובי, כלומר פולו-אפ, מעקב שלנו אחרי מה שקורה. טוב, במה נתחיל? מה נראה? מה זה? ככה. אז הנה, הוועדה המיוחדת למאבק בנגעי הסמים והאלכוהול, היא עורכת סיור ודיון במרכז הישראלי להתמכרויות. אנחנו רוצים בהקשר הזה לשוחח איתך, שאולי לברן, מנהל אקדמי ומייסד שותף של המרכז. שלום, פרופסור שאולי לברן, שלום. בוקר טוב. בוקר טוב. אז ראשית, ספר לנו על המרכז קצת, לפני שנגיע לתוכן הסיור. אז המרכז הישראלי להתמכרויות היא עמותה שלפני מספר שנים הקמתי יחד עם שותפי וחברי דוקטור אריאל קור, ומדובר במרכז שמטרתו להוביל את השינוי בתחום הטיפול והמניעה בהתמכרויות במדינת ישראל. אנחנו עוסקים במספר תחומים, אולי נספיק לפרט לגביהם, אבל המטרה היא להקים מרכז שיסייע במדיניות מתכללת בנושא הסמים וההתמכרויות בישראל, שינחיח את תוכניות המניעה האפקטיביות ביותר שאנחנו מכירים היום בעולם, שיעביר את מרכז הקשב מ רדיפה ועקיפה למניעה וטיפול, ושיעמיד את ההתייחסות להתמכרויות בקנה אחד עם מה שקורה במקומות המובילים בעולם. ספר לנו מה תציגו היום בסיור. אנחנו נשיג בעצם את קודם כל את המרכז עצמו ואת חמשת תחומי הפעילות המרכזיים שלנו, שמתחיל קודם כל, אם אנחנו מפנטזים רגע, איך היינו רוצים לראות את המצב. חזון אחרית הימים, היינו רוצים לראות קודם כל תוכניות מניעה אפקטיביות במדינת ישראל, שזה לא דבר, לא עניין של מה בכך. מרבית תוכניות המניעה בעולם אינן אפקטיביות, ודאי לא תוכניות ההפחדה. אז אנחנו פיתחנו תוכנית מניעה שמבוססת על פסיכולוגיה חיובית, בשיתוף פעולה עם מרכז מיטיב, בבינתחומי בהרצליה ועם פרופסור ענת שושני שם, וכבר הגענו לכמה עשרות אלפי תלמידי חטיבות ביניים השנה, וזה הולך ומתפתח. אנחנו נציג את מערך ההכשרות שלנו, אנחנו מכשירים אנשי מקצוע באיתור, התערבות ממוקדת, הפניה לטיפול וטיפול מקצועי בהתמכרויות, החל מרופאי משפחה, עובדים סוציאליים ראשונים ועד למומחי על בהתמכרויות. אנחנו נציג את המרפאה שהיא קמה בשיתוף פעולה עם המרכז הרפואי לב השרון, שהיא מרפאת ההכשרה הראשונה ובעצם היחידה בארץ, שבה מכשירים אנשי מקצוע לטפל בהתמכרויות ומפתחים שיטות ופרוטוקולים טיפוליים. אנחנו נציג את המחקר שאנחנו עורכים, בעיקר מחקר כלכלי לגבי נזקי ההתמכרויות, ומחקר אפידמיולוגי בנוגע למהן ההתמכרויות הנפוצות, איפה הם בפיזור גיאוגרפי על פני מגזרים שונים, ונעסוק הרבה באופן טבעי במדיניות. אז נדמה לי שעכשיו אפשר לגשת קצת יותר לתכלס. איך השפיע משבר הקורונה על המרכז? במילים פשוטות, העלתה הכל. אם אנחנו מסתכלים קודם כל מה אנחנו יודעים מהעולם, ואחר כך המחקרים שאנחנו ערכנו במרכז הישראלי להתמכרויות, יותר אלכוהול, יותר סמים, יותר פורנוגרפיה, יותר התמכרויות. ובקרב אלה שכבר מתמודדים עם התמכרויות, יותר חזרה להתמכרות ויותר התחלה של התמכרויות חדשות. עכשיו צריך להגיד שבזמן, מה שהיום אנחנו קוראים הגל הראשון, בזמן הסגר, היה בזה משהו אך טבעי, התכנסות, סיר לחץ, ועלייה בפעולות הרגעה, שהרבה פעמים התמכרות מתחילה כניסיון להרגיע. במובנים מסוימים דווקא היציאה מהסגר הראשון עבור חלק מהאנשים הייתה מאתגרת יותר. פתאום הג'ינגול הזה בין הנורמליזציה או הציפייה לנורמליזציה בחוץ, ומצד שני משהו מאוד לא נורמלי קורה, שזה לפעמים מעורר הרבה יותר מתח והרבה יותר קשיים. זה אני יכול להגיד גם אני כהורה. יש לי כמה ילדים היום שלומדים מהבית, ואני כאן במרכז, והג'ינגול, גם המנטלי וגם המעשי, הוא אפילו יותר מאתגר עבור חלק גדול מאיתנו מאשר הסגר הראשון. שתיים, אנחנו יודעים שיש מעגל אכזר שמחבר בין דיכאון, חרדה והתמכרויות. התמכרות נולדת הרבה פעמים כניסיון להרגעה עצמית, כניסיון לטיפול עצמי.
כולנו יודעים שיש יותר מתח וחרדה בימי הקורונה, יש כבר הרבה עדויות שיש יותר דיכאון, ואפילו יותר נטייה לאובדנות, ומכאן שיש גם הרבה יותר התמכרויות. לצערי, הן אולי מקלות בטווח הקצר, החומרים וההתנהגויות הממכרים, אבל מחריפות את זה בטווח הבינוני והארוך. אני רוצה לחדד וזה המעגל שאנחנו נמצאים בו. אני רוצה אפילו לחזק את מה שאתה אומר ולהגיד לך שגם לאנשים נורמטיביים הדברים האלה מחלחלים. אני יכול לומר לך שלמשל אצלי ארון המשקאות גדל. המזל שלי הוא שאני עובד ומנהל איזושהי שגרה, ולשמחתי זה לא קרה, אבל אני כל כך מבין את מה שאתה אומר, מכיוון שכשאנחנו בשיעמום ובסגר, אנחנו מאפשרים לעצמנו, כמו למשל, עלייה במשקל, אוכל, הרצון בפחממות. בסוף זה מקרים קטנים, הרבה יותר יומיומיים, אבל אצל אנשים שאצלם המערכות אולי יותר צריכות תמיכה, אז מגיעים באמת למקומות של התמכרות גם. תשמע, אמרת שני דברים מאוד חשובים ומאוד נכונים. האחד, התייחסת לעצמך, ואני אעז לכלול את עצמי ברשימה הנורמטיבית, אבל אני גם אגיד שמרבית האנשים שמתמודדים התמכרות הם נורמטיביים. כן. אנחנו מפנטזים הרבה פעמים כשאנחנו שומעים את המילה הזו על הקפצן שמתמודד עם התמכרות להרואין בקצה הרחוב. בפועל, אנחנו במרכז הישראלי להתמכרויות ציינו פה מחקר גדול על האוכלוסייה המבוגרת בישראל שמראה שאחד מכל 10 בוגרים בישראל מתמודד עם התמכרות. מרביתם באוכלוסייה הנורמטיבית. זה ילדינו, שכנינו, הורינו, הרופא, העורך דין, המורה. התמכרות לא מכירה במעמדות סוציו-דמוגרפיים. זה דבר ראשון. הדבר השני שהזכרת ששגרה עוזרת לך. ואני אגלה לך שהיא עוזרת גם לי. ואחד הדברים שניסינו לעשות כאן במרכז, כבר מהיום הראשון של הסגר, זה לעודד כמה שיותר שמירה על שגרה, כי ברגע שיש אובדן של גבולות חיצוניים, נקרא לזה בחיי היומיום, הרבה פעמים יש גם אובדן של גבולות פנימיים. אתה יודע, החוץ שומר עלינו גם פנימה. אז שני הדברים האלה מאוד נכונים, והם רלוונטיים לכולנו, לא רק לאחר. כן, אני בהחלט מבין. בהחלט מבין. יש לנו אגב הרבה מאוד התמכרויות בחיים שאנחנו אולי מודעים לזה בינינו לבין עצמנו, אבל לא מודעים שזה התמכרות ברמה של לקבל טיפול, וזה גם דברים שאנשים צריכים להבין מדי פעם. גם להבין, כן. וגם אתה בעצם מכוון למשהו שאנחנו עסוקים בו הרבה מאוד, וזה איך יוצרים שיח פתוח על הדבר הזה. כן. אתה יודע, לכל אחד מאיתנו יש התנהגויות שהוא קצת יותר נבוך מהם, כן. שקצת מתקשה לשלוט בהם, זה חלק מטבע האדם. בניגוד להמון הפרעות אחרות, בריאותיות או של בריאות הנפש, זו מגפה מושתקת לגמרי. אף אחד לא באמת מדבר, ולכן הסטיגמה גבוהה. כשהסטיגמה גבוהה ואף אחד לא מדבר, האדם עצמו מתקשה לזהות. אנשי טיפול ראשוניים לא מאתרים, וכשמשהו לא מדובר ולא מאתרים אותו, הוא לא זוכה לטיפול. ואחד הדברים הכי חשובים שאנחנו יכולים לעשות, זה דברים כמו השיחה הזו, ולעודד לשמור את קשר השתיקה. כל שנוריד את הבושה, נוריד את הסטיגמה, נבין שזה אנושי, נבין שזה לא נובע ממקום של לקות מוסרית או אישיותית, אלא מאיזשהו ניסיון להרגעה, להקלה, על חרדה, על דיכאון, על הפרעת קשב, על הרבה דברים אחרים, זה יהיה חלק מהשיח הפתוח. פעם אגב זה היה ככה גם בדיכאון, לא דיברו, והיום מדברים. הלוואי שנגיע למצב שנוכל להתחיל לדבר על זה באופן פתוח, כי הפתיחות זה הצעד הראשון לפתרון. פרופסור לבן, תודה רבה. בשמחה, בוקר טוב. בוקר טוב. וכאן אנחנו רוצים לדבר על שדולה שתושק בכנסת ביום ראשון, והיא השדולה למען נכי צה"ל. שלום חבר הכנסת עוזי דיין, יושב ראש השדולה. בוקר טוב. כן, אז קודם כל אני רוצה לספר שאתה יזמת את הקמת השדולה, יחד עם יושב ראש ארגון נכי צה"ל, עורך הדין עידן קליימן, ומעבר לעבר הצבאי באמת הידוע והמפואר שלך, האם יש סיבות נוספות שגרמו לך ללכת עד הסוף עם הקמת השדולה הזאת? חשבתי שיקרה נס ואני אשמע אותך, ולכן המשכתי, זה טריק כזה. של שדרים, אבל לא שמעתי אותך, אז אנחנו נאלץ להמתין. אני רק רוצה לספר לכם, כפי שאנחנו מספרים לא אחת, מה ההבדל בין שדולה לוועדה? שדולה היא מקום שעדיין יכול לעלות נושאים חשובים לסדר היום, ולהזמין אנשים ולקיים כנסים,
אבל אין לו את היכולות של ועדה, במובן של לטפל בחקיקות בנושאים מסוימים, לפקח על עבודת הממשלה בנושא ודברים מהסוג הזה. אז יש יתרונות לשדולה, אבל יש גם מגבלות, הייתי אומר, לאו דווקא חסרונות. וכאמור, נכי צהל הוא דבר שבנפשנו, מכיוון שאני לא חושב שיש אדם אחד שלא מכיר נכה או נכת צהל. חבר הכנסת עוזי דיין, שלום. שלום, שלום. האם שמעת אותי של לעשות את כל ההקדמה מחדש? לא שמעתי על זה. טוב, אז דיברתי על השדולה ועל חשבתם לא חזרתם אליי. כן, לא, בסדר גמור. אז אני רק אומר לך שדיברתי ועשיתי סוג של מי שברך לשדולה, שהיא בעיניי מאוד חשובה, והסברתי על ההבדלים בין שדולה לבין ועדה. והשאלה הראשונה שאני רוצה להציג לך היא למעשה, מדוע היה חשוב לך להקים שדולה כזו? אני עשיתי את זה בכלל כמין המשכיות לקבוצה, כי חברה במועדון שהם אף פעם לא ביקשו להתקבל אליו, ויש לנו חובה מוסרית וערכית, והייתה ועדה כזאת בראשותה של חברת הכנסת ענת ברקו, וכשאני באתי וענת כבר לא בכנסת, אז אמרתי, רגע, זה לא בסדר להפסיק את זה. אבל אז שפתחתי את הנושא, ואני לגמרי לא הכרתי לפני כן, כמו כולנו, אבל התברר לי שיש משהו היום ונורא. גיליתי שיש כוח בשטח שזקוק לחילוץ במצב ממש של הזנחה פושעת. אני ידוע כאיש שלא אומר מילים מאוד קיצוניות. יש אי אמון קיצוני היום בין נכי צהל לבין אגף השיקום ברמה שהרבה נכים לוחצים לעזוב את אגף השיקום, את משרד הביטחון, ולעבור לביטוח לאומי, דבר שהוא לדעתי שגיאה, אבל זה קיים. והדברים נגררים, והכל יש, זה הפך להיות נושא של משפטיזציה, והאגף מתייחס לנכים כמו כאלה שבאו לתחמן ולקמבן אותו. ובקיצור, מצב היום ונורא, לכן השדולה היא לא תהיה שדולה משימתית, כמו... אתה יודע, אתה נמצא בשטח, אתה רואה זיקוק של כוח מופקר באיזה מקום, ואתה הולך להציל אותו. ואני לא אומר את זה רק על דעת עצמי. Mm-hmm. יש דוח של ועדה שעשה חבר הכנסת אלוף במילואים אייל בן ראובן, והוא קטלני, ויש דוחות של מבקר המדינה מ-2006 שעוד לא מטפלים בדברים הקריטיים. ולכן אנחנו הולכים להיות משימתיים, מביטול מבחן ההכנסה, דרך, אתה יודע, המדינה כמה המדינה תומכת. ארגון אחרי צהל, התקציב השנתי שלו הוא 153 מיליון שקל. מתוך זה 70% זה בתי לוחם בכלל, שהם מקום טיפולי, שיקומי. המדינה תומכת בזה ב-16% בלבד. וואה, אז מאיפה מגיע הכסף האחר? על חשבון אחרי צהל. הם משלמים דמי חבר, וזה מה שמחזיק. יש גם קצת תרומות, אבל הרוב זה הדמי חבר של הנכי צהל, הם פחות מ-50,000 חבר'ה, חלקם מאוד מבוגרים, יש אפילו נכי אחד בדעתי ממלחמת העולם השנייה, כדי כך, אבל מה זה פתאום הם מחזיקים את בתי הלוחם? זה כמו שיגידו, להבדיל לניצולי השואה, שהם יחזיקו את יד ושם. מה זה? כן, זה בהחלט נשמע רע מאוד, האמת. יש כבר חוק מונח לגבי התמיכה, וצריך לעשות להקים, אין עד היום מערך מסודר להלומי קרב. עכשיו כמה ועדה... בדיוק, של אופיר סופר, נכון? סליחה? של חבר הכנסת סופר, שוחחנו איתו. חבר הכנסת אופיר סופר, שדרך אגב הוא בעצמו, חצל, ומי כמוני יודע, כי אני הייתי המפקד שלו בקרב על קבר יוסף, בסוף גם נתתי כאלוף פיקוד, נתתי לו צל"ש, יש להזכיר את זה. אבל זה מצב לא יאומן, אין מערך להלומי קרב, למשל. אז עשו עכשיו ועדת משנה של עבודת הרווחה. אנחנו בקיצור הולכים להיות, משיקים את השדולה ביום... ראשון, והיא תהיה אחת השדולות הכי אגרסיביות ובמובן החיובי של המדינה. אז זהו, אז באמת אמרת משימתיים, ועדיין למרות היתרונות המסוימים של שדולה, במובן של החיסרון,
אין שיניים, אז איך אתה תיצור דינמיקה של השפעה? בשני דברים. אחד, חקיקה. החוק של בתי הלוחם מונח כבר על שולחן הכנסת, ועדת השרים תאשר אותו, וכל דבר שצריך, אז אנחנו נעשה בחקיקה. דבר שני, שיתוף פעולה עם משרד הביטחון, יש בו שני שרים, זה מספיק להשתפל בזה, אבל שר הביטחון מוכרח אישית לקחת אחריות על המצב, כי השר במשרד הביטחון, מיכאל ביטון, הוא איש מצוין, הוא חבר טוב, אבל אין לו מטה משלו. לא נראה לי שיש בעיה, להפך, אני חושב שהיתרון הוא דווקא כששר ביטחון הוא אדם שחווה את צהל מהמסד לטפחות, עד התפקיד הכי בכיר שם, אמור ללכת עם זה, לא? כן, אבל לא נעים להגיד שצהל די מנותק ממצבם של נכי צהל. זה בעצם דבר שהטיפול זה נשאר במשרד הביטחון, באגף השיקום והוועדות שלו וכו'. הבנתי. אגף השיקום, דרך אגב, צריך לעשות לו באמת הקמה מחדש עם כל המשמעויות. ודבר אחרון, אישית, יודע, אני עכשיו בדרך לחרמון, עם הלוחמים שלי מ-73, המלחמה שם במצפה פלגים, בדובדבן, והם ביקשו ככה לעשות סיור. אחד הדברים שעשינו שנה לפני זה, זה להוציא את מי שהיה מפקץ אצלנו, אני הייתי אז מפקד בפלגה, המפקץ של צוות ביבי, בנימין נתניהו. ואנחנו, בשביל להוציא אותו באיזה ליל שלגים מסוריה, ב-24 שעות עלינו וירדנו ועלינו וירדנו את החרמון 4 פעמים. ולכן, גם אתמול בערב, לפני הנסיעה לארצות הברית, בתוך כל הישיבת סיעה, מצאתי זמן, והוא מצא זמן להגיד לו שהוא ישיר ברכה, ושהוא מכיר את כל העבודה שאני עושה עם נכי צה"ל, ואם לא תהיה ברירה, נביא את זה לשולחן שלו, וכמו שאנחנו הוצאנו אותו, הוא יוציא אותם. מעניין, אז קיבלנו גם מורשת קרב. תודה רבה, חבר הכנסת עוזי דיין, אלוף במילואים. נכון, לא מוקדם מדי להגיד שנה טובה לכולם. בוודאי, שנה טובה, בהחלט, תודה, בוקר טוב. טוב, אנחנו ממשיכים בסיור שלנו בין הוועדות השונות ובין השדולות, ועכשיו נספר לכם על ועדת משנה, שימו לב, לבחינת כשלים בתחום הצרכנות. מי שתהיה יושבת ראש הוועדה, או היא כבר יושבת ראש הוועדה, חברת הכנסת הילה שי וזן מכחול לבן, שלום. בוקר טוב, עידן, בוקר טוב למאזינים. בוקר טוב. אז את עומדת בראש הוועדה הזאת, שהגדרתה לבחינת כשלים בתחום הצרכנות, בעצם במה תעסקו? כלומר, אם תוכלי לפרש את ההגדרה הזאת. בסופו של יום, אתה יודע, אנחנו נמצאים, כל הזמן מדברים באמת על עיצומו של משבר בריאותי חמור, אבל צריך לזכור שהמשבר הזה, והיום מבינים את זה יותר ויותר, יותר מאשר הוא בריאותי, הוא חברתי והוא כלכלי, ואני חושבת שזו בדיוק העת, וזה הזמן לעסוק בדיוק באותן בעיות צרכניות של האזרחים, שבסופו של דבר כואב מאוד מאוד בכיס. היוקר מחיה במדינת ישראל הוא עדיין מהגבוהים בעולם, וזה מה שאנשים מרגישים בסוף. המטרה של ועדת המשנה הזו זה באמת לבחון סוגיות צרכניות, אתה יודע, בכל הענפים, אם זה בענף התעופה, שעכשיו אנחנו מדברים על החזרי טיסות וכולי, אם זה בתחום המסעדנות ובתחום האירועים. אני מזכירה לך הצעת חוק שלי להחזרת המקדמות לזוגות הצעירים שדיברנו עליה ברעיון הקודם, ועוד סוגיות צרכניות כאלו ואחרות, שבעצם כל המטרה שלהן להפוך את החיים בעת המשבר הזה, ובכלל ליותר קלים עבור האזרחים. שזה מעניין, ונדמה לי שאחת השאלות שאולי שווה, כי אפשר למצוא, אני מניח, הרבה מאוד כשלים, מה הדבר הראשון שאתה הולך לטפל בו? מה כאב הראש הראשון שיושב ורובץ לפתחה של הוועדה? אז באמת ציינתי את זה במילה קודם, כל עניין החזר והפיצוי של האזרחים, בעיקר מחברת אלעל, שכרגע עדיין לא ברור מה יקרה איתה, ומי שמשלם את המחיר... וגם אולמות אירועים אני מניח, נכון? נכון, מי שמשלם את המחיר זה האזרחים, גם אולמות האירועים, וכמו שציינתנו, הזוגות וכל בעלי האירועים שביטלו ומשלמים על אירוע שמעולם לא התקיים,
אני חושבת שעלו שתי הזוגיות הראשונות שיעלו בוועדה, אבל כאמור באמת מדובר בנושא אולי הכי חשוב, הכי יומיומי של החיים שלנו כאן, ולא יהיו חסרים נושאים להתעסק בהם. אחד הדברים שמעניינים זה באמת להבין למה צריך ועדה כזאת. הרי יש מועצה לצרכנות, ובכנסת אני מניח שכן יש גורמים שטפלים בזה, לא? כן, יש את ועדת הכלכלה, זו ועדת משנה לוועדת הכלכלה, אבל מי שמבין יודע שבאמת ועדת הכלכלה היא ועדה ענקית שעוסקת בהרבה מאוד דברים, וכמו שאמר היושב ראש יעקב מרגי, מאוד מאוד קשה במסגרת ועדת הכלכלה להגיע ולרדת לנבחי הכשלים הבירוקרטיים, הרגולטוריים בתוך הסוגיות הצרכניות, ועל כן בעצם הוקמה ועדת המשנה שתוכל לתת ככה את העומק שדרוש לעיסוק בדברים האלה. ובאמת בהזדמנות הזו אני רוצה להגיד תודה ליושב ראש, ליעקב מרגי, שהוא אולי אני חושבת פרלמנטר מספר אחת בכנסת, באמת בידע, בניסיון, במקצועיות, והוא העביר לי את השרביט בכל הנוגע לנושא הצרכנות, ואני מקווה באמת שאנחנו נעשה דברים שיצדיקו את הדבר. יפה, אז גם קיבלנו כאן מחמאה בין כחול לבן לשס. זה תמיד, למי שמגיע תמיד, וליושב ראש ועדת הכלכלה יעקב מרגי מגיע יותר מכולם. כן, אז בואי בכל זאת תראי, למשל, אני רוצה לשאול איזה שיניים יש לכם, כי תראי, את למשל לצד חוק לסימון מוצרים חקלאיים תוצרת הארץ כדי לעודד את המשק הישראלי, ואני שואל איזו השפעה לדעתך תהיה לזה, ומה זה הסימון הזה בעצם, מה זה אומר? הרעיון של הצעת החוק זה בעצם לסמן מוצרים בתפזורת. לא יעלה על הדעת שחיילים שלנו יאכלו עגבניות שהגיעו מטורקיה, ובסופרים אחר שום שהגיע מסין, שבסופו של דבר החקלאים שלנו שופעים לעתים בתוצרת חקלאית שלא נמכרת. זה באמת לא יעלה על הדעת. אני חושבת שכמו שאמרנו, במיוחד בעת הזו, זה הזמן שלנו להתאגד ולקנות תוצרת ישראלית, והרעיון הוא בעצם לסמן. אנחנו לא נגביל שוק חופשי, אבל אם מישהו יגיע למרכול, יגיע לסופר, הוא יראה בדיוק מאיפה הוא קונה, מאיפה הגיע אותה סחורה שהוא קונה. זה הרעיון בעצם, וכמובן כדי לקדם את זה, זה נעשה בשיתוף עם משרד החקלאות, שכמובן תומך ועוזר לי לקדם את הצעת חוק, וכמובן גם פה ועדת המשנה תדון בהיבטים השונים על המרכולים, על הסופרים, מה המשמעויות, כיצד ניתן לעשות את זה, כיצד באמת לדאוג שהדבר מצד אחד יאפשר שקיפות מאוד גבוהה, מצד שני לא יפגע בסחר חופשי, ואלו בדיוק הסוגיות שאנחנו נדון עליהן. אז אני רוצה לסיום לחזור איתך לעניין הזוגות והאולמות. אני מבין שהאולמות בעיקר שולחים עורכי דין מן השורה הראשונה, אבל עורכי דין ולא בעלי האולמות עצמם, וזה תמיד דבר שיוצר ריחוק וניכור. את כן מרגישה שיש שיתוף פעולה אולי? כן, זה באמת לא יעלה על הדעת שבעוד אנחנו מדברים, הזוגות שאני מזכירה לא קיימו בכלל את האירוע, ממשיכים לשלם על האירועים שלהם, וגם חלקם שאיזו כבר לבטל צ'קים עתידיים, אז באמת נתבעים על אותם, על אותם, על ידי אותם בעלי אולמות. אני ערכתי שולחן עגול, אגב, במסגרת ועדת הכלכלה, בין בעלי האולמות לזוגות. בסופו של דבר, גם בעלי האולמות מבינים שהלקוחות שלהם זה הזוגות, אבל עדיין זה שהם מעמידים את הזוגות ככלי מיקוח שלהם מול משרד האוצר כדי לקבל פיצוי, לא יעלה על הדעת. יש לדאוג, ואנחנו דאגנו במסגרת ועדת כספים באמת לפיצוי עבור בעלי האולמות, ואני מסכימה איתם שצריך גם יותר. אבל עדיין הזוגות הצעירים, אז זוגות הקורונה צריכים לצאת מהמשוואה. הם צריכים לקבל את כספם חזרה. כן. לא יעלה על הדעת שהם ישלמו עבור אירוע שמעולם לא יתקיים. ברור. חברת הכנסת הילה שי וזן, תודה רבה. תודה רבה לך, עידן. ועכשיו אליך, חבר הכנסת בועז טופורובסקי, שלום. טוב עידן, בוקר טוב לכל. דיברנו לא מזמן על שדולה למען בטיחות בדרכים, והנה יש שדרוג מסוים, כי עכשיו אתה עומד גם בראשה של ועדת משנה לבטיחות בדרכים. אני מניח, אם אני זוכר את שיחתנו הקודמת, שכאן יהיו לך הרבה יותר אפשרויות לפעול.
אני מקווה מאוד, כי נכון לעכשיו, משרד התחבורה לא ראה את השרה, לא כל כך משתף פעולה עם כל הניסיונות שלנו בכנסת לטפל ולעזור להציל חיים בדרכים. ועדת המשנה בעצם מביאה לזה שהם יהיו חייבים להתייצב. גם בדיון של ועדת הכלכלה הם שלחו נציגים זוטרים שלא באמת נתנו פתרון אמיתי. עכשיו אנחנו נעבוד בצורה יותר מקצועית, יותר מקיפה, לאורך זמן עם תוכנית עבודה מסודרת. אני גם יוצא דופן בכך שאני יושב ראש ועדת המשנה היחיד מהאופוזיציה, שזה מראה על, על, גם על רצונו הטוב של חבר הכנסת מרגי, יושב ראש ועדת הכלכלה, וגם על, על ההבנה הזאת שצריך טיפול מקצועי ומקיף בנושא תאונות הדרכים. בכך אני הולך לעבוד. שים לב, בשבועים האחרונים, 22 הרוגים בדרכים, 218 הרוגים מתחילת השנה, זה כמעט כמו שנה שעברה, כששנה שעברה לא היה סגר לאורך כל כך הרבה זמן. זה מראה על עלייה בתאונות דרכים. יש בעיה בתקציבים לטיפול בבעיות אקוטיות, בכבישים אדומים, במקומות שבהם אין רמזורים, אין מעבר חצייה, אין שילוט נכון, ואנשים מתים סתם בדרכים. אנחנו הולכים לטפל מוקד, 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 עד שאנחנו נפתור את הבעיות האלה. אז באמת, מה הדבר הראשון שתרצה לקדם? כי מנית כמה נקודות, מה... תן לי ככה יותר בפירוט. תראה, אנחנו מכינים גן שלם בעצם של לוז עבודה. אני, יש מרוכבי האופנוע, שזה מכה, יש עלייה של 40% בכמות הרוגים ברוכבי האופנוע. יש כאן בעיה גם בחלק מהתשתיות וגם בהכשרה שלהם. היום אתה, אם אתה תלך, אתה תראה שלטים של, של אתה בן 16, תוך שבועיים תקבל רישיון אופנוע. לא צריך להיות גאון כדי להבין את, ה, את הבעייתיות ב, בסיפור הזה. אנחנו גם נלך לטפל בכבישים אדומים ובמקומות שבהם יש בעיות תשתיתיות, כמו חורים בכבישים, ובגלל תקציבים או חוסר תשומת לב או חוסר סדרי עדיפויות, לא מטפלים בהם ואנשים מתים סתם. אנחנו נמשיך גם לבעיות בטווח בינוני, כמו כביש 90 וכו' וכו', ובסופו של דבר לא נתחמק גם מחזון, מטיפול בטכנולוגיה, בטכנולוגיה שמצילה את חיים, כמו מערכת בטיחות אקטיבית שצריכה להיות במכוניות לא רק של עשירים, לא רק במכוניות של חברי כנסת, אלא גם במכוניות של כלל הציבור, מכוניות של 60, 50 ו-70 אלף שקל. וזה מדינה חייבת לעזור כלכלית. ואנחנו נטפל גם בהכנסה של הרכב האוטונומי כמה שיותר מהר לכבישי ישראל בשביל להציל חיים, כי רוב התאונות הן נוצרות כתוצאה מטעויות אנוש, ואנחנו צריכים לטפל גם בגורם האנושי, כי מה לעשות, מחשב לא עושה טעות אנוש. אתה אומר שלא מובן מאליו למנות חבר כנסת מהאופוזיציה לתפקיד כזה, אז למה אתה חושב שבחרו בך? אני חושב שיש קונצנזוס בין חברי הכנסת שאני אני חבר הכנסת המקצועי ושנושא תאונות הדרכים הוא נושא שהוא במרכז עשייתו הציבורית. אין עוד חבר כנסת שזה במרכז עשייתם, יש עוד חבר כנסת שעוסקים בזה, אך לא חבר כנסת שזה במרכז עשייתם. השר הקודם, לפני השר הרגל, כל כך הבין את זה עד שהוא נתן הוראה לכל עובדי המשרד שלו, שבכל פגישה שקשורה לתאונות דרכים יזמינו אותי. לצערי, ההוראה של השרה הנוכחית היא הפוכה. לא לזמן אף אחד ולא להיפגש איתי ללא אישור שלה, רק שהיא לא נותנת אישור לשום פגישה. אני מקווה שהדבר הזה ישתנה. אני בסך הכל לא בא לעשות רע, אני בא לעשות טוב, אני לא בא לתפוס כותרות, אני בא להציל חיים, וזו כל המטרה שלי. אני ביקשתי עוד פעם, אחרי המינוי, ישר אחרי המינוי שלי לוועדת המשנה, להיפגש הן עם שרת התחבורה, הן עם מנכ"ל משרד התחבורה, בשביל לנסות ולראות ביחד. איך אנחנו יכולים לטפל בגורמים האלה? אני חושב שאסור לנו להכניס אופוזיציה וקואליציה לסיפור הזה. אנחנו פשוט צריכים להסתכל על חיי האדם. טוב, לשר הרגב יש דרכים משונות לומר לך שהוא אוהב, כמו שאומר שלמה ארצי. תשמע, לסיום, איך זה עובד עם המועצה הלאומית, הרלב"ד, הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים? יש לי שיתוף פעולה הדוק איתם. אני מכיר אותם על בוריים ואת כל החבר'ה שם ואת רחלי המנכ"לית. גם הרלב"ד סובל מבעיות מאוד מרכזיות. אני אתן רק שתיים. האחת זה קיצוץ מסיבי בתקציבים, 550 מיליון שקל, קיצצו לו כבר לאזור בין 80-120, אתה לא איך אתה סופר את זה, מיליון שקל. והשני, בגלל שזה רשות לאומית, היא לא תחת אחריות של אף משרד. בעצם משרד התחבורה לא מרגיש אבא שלה, המשרד לביטחון פנים לא מרגיש אבא. אין מישהו שמרגיש שיש לו אחריות כלפי הרשות הלאומית, ואז בעצם אף אחד לא... גם לא מתייחסים אליה בצורה רצינית כמו שצריך, וגם לא דואגים אליה מבחינת תקציבים, סדרי עדיפויות ויישום החלטות. וגם כאן אני אצטרך לעבוד ולטפל בשביל
הרלב"ד, כשהוא יבוא ויגיד משהו מרמה מקצועית, ההתייחסות תהיה לזה בעצם ממשרדי הממשלה. חבר הכנסת בועז טופורובסקי, תודה רבה. תודה ותודה על הרעיון. תודה רבה. זהו זה, כאן אנחנו מסיימים את השבוע הזה של רצועת הבוקר. התחלנו בציוצי בוקר, עובר ביניר מטווח עם נדב דרך בוקר טוב כנסת, והיום במשכן אנחנו ניפגש ביום ראשון שוב, ואל תשכחו לצפות בנו ובי, כן, היום אחר הצהריים גם על סדר היום, זה יותר מאוחר בערב, וגם במה שהיה שבוע במשכן. אז תהיו איתנו, להתראות.